חשוב מאוד לשים לב שרוצים לרכוש קונדו בתאילנד, קונדו או דירה, חשוב מאוד לשים לב שהבניין הוא בפרי הולד. מה זה אומר פרי הולד? הרי זה מתחבר לשאלות שהאם זר יכול להחזיק אדמה. אז הוא לא מחזיק בה, הוא עושה לה ליסט. הוא חוכר אותה, כמו החכירה בישראל, הייתה ל-90 שנה, גם פה, ל-30 פלוס 30 וכדומה, זה תלוי בחוזה. אבל האדמה חוזרת לבעלים בסוף. אם יש אופציה או אין אופציה אחרי החוזה, זה כבר תלוי בחוזה. אז מה זה פרי הולד? פרי הולד זה כמו בטאבו, זה של החברה או של הבן אדם לתמיד. קונדומניום כולו הוא בפרי הולד, למה אם הוא בליסט הולד, יכולים לבוא אליי אחרי 30 שנה, להגיד לו, הלו, אנחנו לוקחים את האדמה בחזרה, עם הבניין, נותנים לך בעיטה, איך תחפש את הלמפה. שמעתי שהיה איזה בניין, לפני כמה שנים, האדמות היו של המלך, והדיירים שם לא ידעו, כן ידעו, או שזה אגדה אורבנית, אני לא יודע, והוא החליט, הוא מהמשפחה שלו, שנגמר, החכירה נגמרה, הוא לא ממשיך, עברו 60 שנה, 30 שנה, אבל החברים תפנו לי את השטח, והוא הרס את הבניין, וכמובן הקים קונדומניום אחר, אבל כמובן זה מצב שונאי, שכל הכסף והדירה הלכה לעולמה. תמיד לבדוק שבודקים על פרויקטים, ישנים, חדשים, אם הם בפרי הולד.